כולם וברוכים הבאים לבלוג צמבר הרביעי, איזה כיף שחזרתם. למי שפה במקרה בפעם הראשונה, אני לרה וזה הערוץ שלי, ברוכים הבאים. אז קודם כל רציתי להראות לכם שהסתפרתי, מה אתם אומרים? קיצרתי די משמעותי, הוא היה בערך עד לפה והורדתי. אני די בזיזה במה שקשור לשיער, כאילו לא לצבע, להסתפר. ראיתי תמונה שלי מלפני שנה, בדיוק גם עשיתי, קיצרתי אפילו קצת יותר קצר עד לפה, וראיתי תמונה מדצמבר הקודם ופתאום התחשק לי עוד פעם שיער קצר יותר, אז פשוט גזרתי. אז זה נראה ככה. אני ממש אוהבת את מה שיצא, קצת לשנות, קצת לעבר את השיער, הוא כבר היה ממש יבש, אז זה גם טוב לחדש אותו. אז זה הדספורית החדשה שלי, תגידו לי מה חשבתם, אם אהבתם. אני אהבתי ממש. גם בחורף אני אוהבת שיער יותר קצר, כאילו לדעתי בחורף זה יפה קרה ובקיץ יפה שיער ארוך, רק חבל שהוא לא מספיק להאריך עד הקיץ, אבל נסתפק במה שיש. זהו, אז באמת יש לי קצת זמן עד שאני צריכה לצאת, כן, אני אוהבת להתארגן לפני וכבר להיות מוכנה בבית כדי אחר כך לא להתארגן בדקה ה-90. אז אמרתי שאני אלך לשטוף את המברשות איפור שלי, אני אלך לנקות אותם כי כבר הרבה זמן הזנחתי את זה והם כבר מצב לא טוב אז צריך לשטוף אותם. אז באמת בגלל שעוד יחסית מוקדם, אני מקווה שהם יספיקו להתייבש עד מחר, אז בואו נלך לשטוף אותם ביחד, אני אראה לכם איך אני שוטפת. זה לא משהו מיוחד, כן, אבל בואו נלך ביחד. אז המברשות שאני הולכת לשטוף זה המברשות האלה, המברשות שאני יותר משתמשת בהן ביום יום. יש פה כמה האמת של פחות, כמו זו וזו, אבל זה לא משנה, אני כבר אשטוף את כולם שיהיה נקי ומסודר. אז בעצם יש לי את הסיליקון הזה לשטיפת מברשות שהוא מאוד נוח, אפשר למצוא אותו בביוטי קר וחנויות כאלה, אז אני קודם באמת שוטפת אותו שיהיה נקי. ולוקחת את המברשת, מרטיבה אותה, שמה סבון על הסיליקון ככה, ובעצם מתחילה לשטוף, וכל האיפור והמייקאפ שיש במתוך המברשת מתחיל לצאת. כמובן שהמברשת לא תחזור להיות לבנה ברמה של חדש, אבל לפחות זה יוציא את הכמות המשמעותית של המייקאפ ושל האיפור. ניתן עכשיו לראות שהיא ממש נקייה. טוב, אני באמת אמשיך פה עם המברשות ואני תכף אראה לכם את התוצאה הסופית. אני אראה לכם עוד פעם מקרוב את אלה בצד, זה כבר הנקיות, ממש אפשר לראות איך היא לבנה ונקייה, ואלה אני הולכת לשטוף עכשיו, אז תכף אני אראה לכם את מה שיצא. זהו, סיימתי לנקות אותם, אפשר לראות באמת את ההבדל.
תעשו את זה מדי פעם, זה טוב לאור הפנים. שלא תשימו כל פעם באמת את האיפור הישן ואת החיידקים שמצטברים שם. אני אמת אחרי כל שימוש שמה ספרי של ספורה שזה מחטא. אני יודעת שיש גם יותר זולים בארץ אמרו לי, אבל לא זוכרת האמת איפה ואיזה. אבל זהו, אני אשאיר אותם פה להתייבש עד הערב שאני אחזור. נקווה שהם כבר יהיו יבשים עד אז, יבשות יותר נכון, יבשות יבשות. טוב, אז אני יודעת שככה לא צילמתי כמה ימים כי גם התקררתי קצת, הייתי קצת חולה, אז פחות היה לי חשק לצלם אפילו בבית, וגם לא רציתי לצלם רק בבית והייתי יותר שקועה בלימודים. זהו, אז היום האמת אני וטל הולכים לפתיחה של בר חדש פה בחדרה, בר מסעדה כזה, במול החוף, קוראים לו סאגה לדעתי, והוזמנו לאירוע פתיחה, אז אני אצלם לכם גם משם, ככה קצת יותר להכניס עניין בבלוג, אז אני מקווה שיהיה שם נחמד, אני אצלם לכם, ורציתי לראות לכם את הלק ג'ל שעשיתי. איזה מהמם, צבע חורפי באמת, אימאלה, מושלם מושלם מושלם. זהו, ובמוצא שאנחנו נוסעים עם אחותי ועם גיסי לחיפה, לכל האזור שם, המושבה הימנית נראה לי, קוראים לזה נכון? כל האזור של הקישוטים, של קריסמס, של השנה החדשה, אז אנחנו נוסעים ככה לטייל, ומחר אני נוסעת לשמור על דייזי, כי ההורים שלי נוסעים לדרום, ואני נוסעת לשמור עליה, אז אני אצלם לכם גם משם, אז הסופה שהולך להיות ככה מלא בדברים, ויעלה ולוג סוף סוף. זהו, אני הולכת עכשיו להתארגן, להתאפר, ואנחנו נפגש עוד מעט באירוע. יש רעש ואי אפשר לצלם, אז טל, איך היה לך נחמד? היה טוב, היה טוב ממש. טל, הסתפר, איזה חטיף חיים שלי. היה טוב ממש. היה טוב, היה טעים. טל, תצלם רגע את הלוק שלי, אני רוצה להראות לכם מה לבשתי, זה מאוד יפה. דקה. אתה יכול להסתכל. זרוש. זרוש. טוב, יאללה, בואי הביתה. טוב, נראה לי שאני אסיים פה את הבלוג צמבר איזה אנחנו? רביעי? זה הרי. הבלוג צמבר הרביעי. אנחנו נסיים אותו פה. ואנחנו ניפגש בעוד כמה ימים בבלוג צמבר הבא. אנחנו הולכים מוצ"ש עם ג'ן וגדי היפים שלנו. איפה חנינו, טל? הנה החמודה שלי. הנה זהבה. ככה קוראים לאוטו שלי זהבה. כי זובה. ולאוטו של טל קוראים לבנה. כי הוא לבן. לבנה וזהבה. יוני מצוננת של החיים. טוב, יאללה. אנחנו ניפגש בסרטון הבא. תשאירו לייק, תגובה, תירשמו לערוץ. אני אוהבת אתכם, ניפגש בסרטון הבא, ביי.